chimney tops, that's where you'll find me. אני חושבת שהיו אלה פרגים, ליבם הריח אופיום. מבוהל, המה סביבם הזמן, כמו פרפר אצל פקעת שבורה, הכנפיים סומות, לא אף, רק יושב בפתח הגולם השבור. מהפנט את תנועת הידיים שפורמת סעיף, מגלה בחושך ראש מסובן באור. את נער, בשרך מוסיף תווים עתיקים שרק הרגע נולדים. כוכב לכת צעיר עטוף בריק, כמו מי, גדול דיו כדי לרקוד. אגם נמס או ערפל, בנדיבות סתומה של מים היא רוקדת את כל האלמוות שהגוף מוכרח. Thank you.